חברים יקרים, מוסר קטן אתם חייבים לשמוע. יום אחד מגיע כפרי לעיר הגדולה. מה הוא רואה? שיירה של מכוניות. כולם עומדים אחד אחרי השני. הראשון פשוט נעמד ואף אחד לא מצפצף, לא צועק, גם לא מקלל. הוא ניגש לראשון שבהם ואומר, חבר, איך זה שאתה לא מתקדם וכולם יושבים ככה בשקט? אמר לו הראשון, אחי, מסתכל למעלה. מסתכל למעלה, הוא רואה רמזור. הוא אומר לו, מה זאת אומרת? מה זה הדבר הזה? הוא אומר לו, זה מי שעושה לנו סדר בחיים. הרמזור הזה, ברגע שיש אור אדום, הוא פשוט אומר לכולם לעצור. אתה יודע למה כולם עוצרים? כי הם מבינים שני דברים. אחד זה לטובתם. אם לא יהיה רמזור, נוכל להיפגש אחד עם השני, יהיו תאונות דרכים. הדבר השני, מבינים שהעצירה הזאת היא רגעית. עוד מעט זה ישתחרר וכולנו נוכל להתקדם. ככה חברים יקרים גם בחיים. לפעמים הכל נעצר לנו. אנחנו מרגישים תקועים, אנחנו בתוך פקק. מה צריך לעשות? דבר ראשון, תסתכלו למעלה. תדעו שמי שעצר זה הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא עצר, אז דבר ראשון זה לטובתנו. אז יותר טוב לנו שעכשיו נעצור. ותזכרו תמיד, זה משהו זמני. עוד מעט הכל יתקדם. אז בואו נרים עיניים לשמיים, נתפלל לקדוש ברוך הוא, ונזכה להתקדם למקומות הטובים ביותר. אמן ואמן.